כן, כן, אתה יודע, אני רציתי לעשות את זה במיוחד לאנשים שהקריבו את עצמם, שאנחנו משחקים פה, באים לפה, ומקריבים ונותנים את הכל, ואנחנו פה בסך הכל משחקים כדורגל. צריך לזכור שיש עוד חטופים, יש עוד מלחמה בארץ. אני רציתי לעשות הכל היום כדי לשמח את האנשים האלה בבית שראו היום, וזה עושה את זה עוד יותר כואב, עוד יותר עצוב. כן, זה המצב.